Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. כן. המרד היה קבעו זה ל-14 לאוקטובר. זה היה נדמה לי יום חמישי, משעה 3:30 עד האפל 4:15 צריכים לברוח. צריכים להרוג כל גרמני שאפשר וצריכים לברוח. איפה לקחתם נשק? נשק לא היה לנו חוץ שעבדו כמה בנות וכמה ילדים. אצל ה-SS שצחצחו נעליים ועשו ספונג'ה ועוד בעבודות שונות אצל ה-SS, הם גנבו ברגעים האחרונים מספר רימונים, איזה רובה, תת מקלע וכמה אקדחים והביאו לתוך המחנה. אני במקרה הייתי צריך לתקן את השער הראשי של מחנה מספר 1. עבדתי עם עוד חבר אחד בשם דוד, ו20 איש עמדו מתחת למחסן הכלים. שהוצאנו את כל הכלים מהמחסן, לכל בית מלאכה הכנסנו 2 בחורים עם גרזינים, והגרמנים הזמינו כל מיני לוקסוס דברים לשלוח הביתה. האחראי של הבית מלאכה הלך לקרוא את ה-SS שכבר הסחורה מוכנה. שהוא נכנס, כמו למשל הנכנס הראשון, אונטרשטורנפירר נוימן על סוס הלבן. הוא מסר לי מיד את הסוס עם צעקה ונכנס לנגריה. היה בחורצ'יק קטן והוא תפס את הסוס והכניס את זה לברק הישן שישנו. לצריף אתה מתכוון? לצריף, כן. כן. לאט לאט מר ביסקוביץ', כן. הוא נכנס לתוך הנגריה ויותר לא יצא. מי? הגרמני? האונטרשטורנפירר, הוא היה אז מפקד המחנה. כן. והרגו אותו שם. ראיתי נכנס SS אחת לסנדלריה של האוקראינים והרגו אותו שם. אחריו נכנס עם אופניים אחת מהאוקראינים, הרגו אותו באותו הסנדלריה. ועוד לא הרגישו הגרמנים שיש מרד? לא, לא. מתי הם הרגיש אחת, פרנצל הרגיש בהתחלה אחרי שהרגו את נוימן. והוא הסתובב עם שוט ובצעקות שהוא בדרך כלל צעק, והוא הרגיש ופחד להיכנס למחנה. כך הרגו 13 גרמנים וכמה אוקראינים, במספר אולי 18. ראיתי איך שהגיעו אנשים מהיער, הרגו את השניים עם העגלה ושמו אותם בעגלה, הרגו בסנדלריה של ה-SS. את מי הרגו? גרמנים, SS. כן. טוב, מה עשו האחרים בינתיים? האחרים בינתיים חיכו לאות להתנפל על מחסן הנשק, שאני הייתי צריך לתת אות. כן. אבל ברגע האחרון הגיע באואר עם מכונת משקאות למחנה מספר 2, והוא בא לחפש עובדים. והוא לא הבחין באף אחד שכולם היו עסוקים בתפקידים לפני המרד, זה היה ממש מספר דקות לפני המרד. והוריד אותי עם דוד למחנה מספר 3. שאנחנו כבר הלכנו... לאיזה מחנה? מספר 2. 2. סליחה, זה מספר 2. כן. איפה שהייתה הקסינו, כן. הקופה. הביא אותנו לשם, ובדרך כבר הלכו איזה יותר מ100 איש מהחבילות, וכבר עוד מספר דקות צריכה כבר להיות המרד. אנחנו הגענו לשם, הורדנו את הארגז הראשון עם המשקאות,
לתוך הבניין. ראינו הקופאי הרמן מיכאל שהוא סופר את הכסף והוא לא ידעו שום דבר. היות והיינו מוכנים, היה לי סכין, דקרתי בו, וגם דוד השני, סגרנו אותו עם הקופה, עם הדלת של הקופה, ורצנו החוצה לסחוב את ארגז השני. בינתיים כבר שמענו הורה, המרד התחיל. הורה זאת הייתה הסיסמה? כן, המרד התחיל וכבר נשמעו יריות, היות והבאואר הזה, הבחור השני, דוד, ברח לכיוון המרד למספר 1, ובאואר שלף את אקדחו וירה ורץ אחריו. וכך המרד התחיל וכולם התחילו לרוץ, נכנסו למחסן הנשק, החזיקו את העמדה עד שיכלו ואחר כך ברחו. איך פרצתם את הגדר? הגדר, אני כבר לא הייתי יכול לרוץ לכיוון ההוא. אני כבר הייתי מוכרח לרוץ לכיוון מחנה מספר 3. מדוע לא יכולת לרוץ לכיוון ההוא? כי אני הייתי בטוח שאני יהרג, וכבר היו יותר מדי יריות על מנת שאני יוכל לרוץ לשם. אז איך אתה יצאת משטח סוביבור? אני עוד נשארתי על יד הלזרט, זאת אומרת בתוך הלזרט, עד אחרי חצות. לאחר שקפצתי את הגדר 2 מטר גובה דרך החצר בו התפשטו האנשים לפני תא הגזים, אני רצתי על יד 2 מחסנים גבוהים שבניתי אותם בשביל החבילות, וקיבלתי מספר יריות מהשומר על המגדל ממחנה מספר 3. היות והייתה כבר חשיכה, אני לא קיבלתי כדור, הצלחתי להגיע ללזרט, זאת אומרת יער קטנצ'יק על יד מחנה נורד. רגע, קודם אמרת לנו שלזרט אלה היו הבורות. אז מה זאת אומרת הצלחת להגיע ללזרט? הוא אמר שזה היה יער קטן, חורשה, זה גם חורשה. יוצא מהתרשים, נכון? טוב. אם לכבוד בית המשפט ייתן לי רשות שאני אסביר כמה מחנות ואת השמות, אז ייתכן לא, שיבינו השאלה הייתה פה, הלזרט, שם לא היה, הבורות היו בתוך עצים כפי שאני כן, מבין. כן, אבל אחרי הלזרט היה מחנה נורד, שהחזיקו שם נשק. זאת אומרת, לא נשק, רק תחמושת. ואני שכבתי בתוך הלזרט עד אחרי חצות, וגם לא ידעתי איך אני אצליח לצאת. היות למזלי רק רצתי הבודד לכיוון ההוא, אז אחר כך באו הרבה אס-אס עם אוקראינסים, התחילו לירות לכיווני וחשבו שאף אחד לא רץ ועזבו את המקום. בלילה אני רק התחלתי לחדור דרך גדרי תיל, לקרוא את גדר תיל עם הידיים. אז שהבחנתי שהדלת פתוחה על יד המגדל במחנה נורד, איך אתה קורא שהשומר לזה? במקרה לא היה. איך אתה קורא למחנה הזה? נורד, נורד, צפון, שם החזיקו צפון. חומר נפש עם תחמושת. היו בונקרים כאלו בתוך האדמה. טוב. ולבסוף עלה בידך לצאת מגדרי התיל. כן. כן. הסתובבת ביערות ופגשת עוד אדם שברח מסוביבור. כן, אני פגשתי את היהודי הראשון אחרי 4 חודשים בכפר יבמקי. זה היה הנחמיה שהצליח להיכנס למחסן הנשק ולתפוס תת מקלע ולהחזיק את החזית. אחר כך פגשתם את סשה. אחר כך פגשנו את סשה. והצטרפתם יחד לקבוצת פרטיזנים. זה יותר מדי בקיצור. נו כן, כן, יש הרבה מה לספר, אתה מבין את הכוונה. כשנכנסנו למרתף ראינו שם כתובות על הקיר.
מה היו הכתובות האלה? הכתובות האלה אמרו, איש אינו יוצא מכאן חי, כל אשר יוכל יציל את נפשו, כל יום, כל לילה הולכים 2-3 מאיתנו ואינם חוזרים עוד. איש אינו חי כאן זמן רב. כשמוציאים אנשים לעבודה, אז מהם מתים ביריות. תכף בלילה הראשון הדלקנו נר קטן וראינו את הכתובות הללו על הקיר. Am nächsten Tag, als ihr sind noch gewesen im Keller, hat ihr gehört, als ein Deutscher hält eine Rede. למחרת היום כשהיית עוד במרתף, שמעת גרמני נואם נאום כלשהו. Ja, gehört, so wie wir gesessen, bald in der Früh, gekommen zu fahren, ein Auto mit Menschen. Habe ich gewusst, fahren Menschen. שמעתי עוד בבוקר כשהגענו, הגיעה משאית ועליה אנשים, לא ידענו כמה אנשים ושמענו. Aber gehört, wie einer geht da raus, hat gesagt, jetzt geht es ran, im Badenzimmer, und sitzt ein Kauer raus. In den Aufhut, hat sich abwaschen, in den Aufhut, jetzt kriegt das andere umgeteist, und es geht alle zur Arbeit. שמעתי, אחד יצא שם החוצה ואמר, עכשיו אתם הולכים לבית המרחץ, מקבלים אתם בגדים אחרים, ואחר כך תצאו לעבודה. Und die Menschen haben geklappt, bravo. Sie haben geklappt, und sie gefreut, sind gekommen zur Arbeit. ואנשים מחאו כף, כן, אחדים מחאו כף, שמחו, הגיעו לעבודה. In die Menschen abgegangen, von Nord herangegangen, in der Caritas in Häuser gewesen, speziell aufgeschrieben zum Badenzimmer. Alle herangegangen, sind sich ausgetein. Und danach hat man einsam gesessen in Kehle. Und man hat nicht gewusst, der erste Mut hat man gesessen. Sie hat man nicht gewusst, was das ist. Na, man hat gehört reden von Kehle, hat man gehört, was man redet. Und alle hat man geöffnet noch die Tür, hat man sich alle raus zum Badenzimmer. Alle rausgegangen. Ich bin dann aufgestellt von Caritas, geht raus, von Jensat an Otto. אנחנו שמענו כיצד אומרים לאנשים אם כן ללכת למרחץ, כולם עברו בעד לדלת, בעד באיזה פרוזדור. אנחנו לא ידענו בדיוק מה נעשה, כי הרי ישבנו במרתף, אבל שמענו מה נעשה בחוץ, כולם לצאת למרחץ ועברו מבעד לפרוזדור הזה, מהצד השני חיכתה משאית. ואנשים עלו על המכונית הזאת. Menschen sind darauf auf die Automobilen. So haben wir gesehen, der Auto ist auf, haben sie nicht gewollt, keine Menschen. Dann gestanden die Assessmänner mit Patekis und zu hergenommen, sondern so herangejuckt Notera. האנשים ראו את המשאיות ולא רצו לעלות, אלא שעמדו אנשי אס-אס, עלות בידיהם, היכו בהם, שיסו בהם, והכריחו אותם לעלות על המשאיות. מה היו המכוניות האלה? Also die Wo Menschen... sind gewähnt die Automobilen? Wo sind sie gewähnt? Sie gewähnt den ganzen Ziel gemacht, blechen den ganzen Wend. Da hinten gewähnt 2 Tieren. Ich weiß, was es gewähnt, die Autos? Anfangs hat man nicht gewusst. Jetzt weißt ihr halt? Jetzt weiß ich, ja. Was hat das gewähnt? Das ist gewähnt, Autos, mit der angejuckte Menschen, mit sie gemacht, mit der angelost Gas. היו אלה מכוניות שהיו סגורות לגמרי מפחים, 2 דלתות. אבל עכשיו אתה יודע מה המכוניות האלה? כן, עכשיו אני יודע. אז אם כן, מה היו המכוניות האלה? המכוניות האלה היו מכוניות שהיו בהן סוגרים את האנשים ומכניסים בהן גז. Was ist mit euch passiert an dem zweiten Tag? מה קרה אתכם Am zweiten באותו יום Tag, ich habe gearbeitet den ganzen Tag. Also eben hat die Menschen schon herangejuckt, not an die Menschen um sich ran, wenn man zu vergaß. Ja. Vorher muss man stille, die Maschine um zu gehen, die Maschine ist weggefahren. So hat man gearbeitet den ganzen Tag. Aber was hat ihr getan? למחרת Die Nuhe hat dort weggefahren, hat Münzer rausgenommen von dem Mann von Kehle, und hat genommen alle Sachen mit der Schier, schnell raus in dem Zimmer, und dann angezogen im 3., 4. Zimmer, dort alles auf der Kippe aufgeworfen, ist gelegen, viele Sachen umgelegt. למחרת היום ככה הוסיפו לעבוד, הכניסו שם אנשים, שמענו את הצעקות מתוך המכוניות, וכשהפעילו את המנוע והוכנס הגז, אט נדמו הצעקות עד אשר לא נשמעו עוד והוצאו וכן חוזר. ומה איתכם עשו? מה אתם עשיתם שם? מאיתנו לקחו כ5 איש מן המרתף, ועלינו היה לקחת את הדברים שנשארו ואת הנעליים, ולהוביל אותם לחדר השלישי או הרביעי, אשר כבר היה מלא חפצים כאלה ונעליים.
ובערב חזרו האנשים מן העבודה ביער. Und auf der Nacht sind zurückgekommen die Menschen, die sind gewesen auf der Arbeit im Wald. Sind zurückgekommen, aber es hat schon gefehlt, 2, 3. So, ich hatte keine Kreuch zu der Arbeit. Hat mir den Ball geschossen. Und so verzeiht ist, bis das Hitze. חזרו אנשים, אבל כבר חסרו 2 או 3 מן המספר אשר נחלשו ולא היה להם כוח לעבודה, אותם ירו והשאירו במקום. בהם ירו ואותם השאירו במקום. והם חזרו וסיפרו מה שנעשה שם. זה צריכים גם להרצל וצריך גיטין דור. הוא אמר את זה מקודם. סליחה. כן. מר פוטחלבניק, ביום הבא אתה בעצמך הלכת לעבודה ביער וראית מה שנעשה שם, נכון? Auf dem anderen Tag sind hier allein gegangen zur Arbeit. Am anderen Tag habe ich nicht gewollt überbleiben. Aber ich schon gewiss, wie zu stellen, weil man hat genommen merkt, der erste Finne wird mir übergelassen. Hat mich gestellt in der Mitte ran, er soll mit raus von zur Arbeit, in Waldera. אני למחרת כבר לא רציתי להישאר, כבר לא רציתי להיות שם, ועמדתי בראש בין 5 הראשונים אשר נלקחו החוצה לעבודה על היער. מדוע רצית ללכת לעבודה ביער? Weil ich nicht kennt überall, was ich dort sehen, dort sitzen den ganzen Tag in Kehle. מדוע הלכת שם לעבודה? מה אני אשאר שם? מה אני אשב כל היום במרתף? לא רציתי. Was hat man gemacht im Wald? מה עשו שם ביער? Im Wald hat man gegruben die Griebe. ביער חפרו את הבורות. 25 Mann hat man gegruben alle die Griebe. 25 איש היו שם והכל חפרו בורות. So haben wir gegruben die Griebe, mal rausgefahren, war halb 7 in der Früh, im Winter. Das ist noch gewesen, war 2 Tage vor Nahjahr, 1941. 1941. אנחנו היינו יוצאים בבוקר השכם ב6:30 בבוקר, היה עוד חושך, היה זה יומיים לפני ראש השנה, ביידיש שנה היו. 41, nein, Ende 41. בסוף 41, תחילת השנה האזרחית החדשה, בסוף שנת 41. חפרתם בורות, ואחר כך הגיעה מכונית, מהמכוניות האלה ששם היו שמים את האנשים, נכון? hat gegriffen die Grieberin, an uns sind gekommen Automobilen. Da hat gegruben die Griebe, und gekommen die Orte zu gehen mit den angejuckten Menschen. Hat man rausgenommen 5, 6 Mann, und man hat gemisst rausschleppen die Menschen, hat man geöffnet dort, hat man Ballen Stiegel gelassen. Bis dort gestanden, haben wir nicht 2, ist rausgegangen, das ist ein Reue von den Menschen, von der Motor, und man hat gemisst rauswerfen alle Menschen auf der Reihe. Neben der Griebe. Nicht herup in der Griebe, nur neben der Griebe. כשהגיעו המשאיות, עוד אז אסור היה לגשת, היו צריכים לחכות עד שהמשאית עמדה כמה רגעים, כ2-3 דקות, ויצאו עדים מן המכוניות, מן האנשים שם, והיו צריכים לחכות, אחר כך ניגשו 5-6 אנשים, היו פותחים את הדלתות ומשכיבים את האנשים על הארץ, לא בתוך הבורות, על יד הבורות, על פי הבור. האנשים היו כבר מתים? Sind schon gewesen tot, die Menschen? Gewesen ganzen Teut, alle. Einer, was hat noch gewesen, etwas, was ich gut gekannt, von den Stuttmann, der gewesen auch ein Kräftiger, hat noch ein bisschen gelebt, bis einer zu gegangen hat und geschossen bald, nach der Cholera. Der eine, was gewesen war, die ganze Zeit, von dort hat noch gelebt. היו כבר כולם מתים, איש לא היה חי מן האנשים חסקל יעקובוביץ'. אשר מתוך המכוניות הללו. פרט לפעם אחת, מכל הזמן שהייתי שם היה פעם אחת אדם אחד, בן עירי, איש חסון וחזק, אשר עדיין פרפר, ניגש אליו איש וירה בו והרגו. היה זה הפעם היחידה בכל הזמן שעבדתי שם, איש בשם חסקל יעקובוביץ'. אחר כך היו ניגשים אוקראינים והיו עוקרים שיניים וטבעות זהב מהגוויות. Warum sind sie gegangen, die Ukrainerinnen haben rausgezogen, die goldene Zähne in die Ring finden. Noch ein Mensch gestanden, und man musste jeden einen mal wegnehmen in der Saat. Haben sie rausgerissen mit einem gestanden, einer ein Ukrainer gewesen, einer ein Deutsch. Er hat gerettet, einen schwachen Deutsch, konnte kein verstehen. Mit einem Zwang in der Hand und rausgerissen, die goldene Zähne. Und wer ist gegangen auf Finger, sonst kann er abnehmen, man hat abgeschnitten den ganzen Finger.
אחר כך היו תנוחת שמים מגנים. אותם אחד אחד, היו מניחים אותם ועמדו שם אוקראיני אחד וגרמני אחד, כי הוא דיבר גרמנית חלשה מאוד, קשה היה להבין, צוות בידיהם, הם היו עוקרים את השיניים, את שיני הזהב, ומסירים את טבעות הזהב, ואם לא יכלו להסיר את הטבעת היו גודעים את כל האצבע כולה. וכך הגיעו שתי מכוניות, נכון אדון פוטקלבניק? Also es gegeben zwei Automobilen, ist gerecht also? Zwei, einer hintereinander, einer אחת אחר nacheinander. השנייה, אחת לאחר השנייה. ואתם הייתם קוברים את הגוויות. En hier had beerdigt die tote Menschen. De mensen nou zo zijn gelegen, nog had men zich gemist opvaren van de Grieberaan. En dat er staan speciale mensen, die zich gemist ausleigen, klaar. Een neben anderen, sondern sagen, du a Kopf, du a Fies. לאחר כך היו מניחים אותם, כן, היה עלינו לקבור אותם בבור, היו אנשים אשר מלאכתם הייתה להשכיב את הגוויות כך שתהיה רק שכבה אחת, בכל פעם היו מניחים כאן ראש, כאן רגל, הכל בשכבה אחת. ובמכונית השלישית הגיע מישהו שהכרת אותו, In dem dritten Auto ist gekommen einer, wo sie rotem der Kant. נכון? Nou, in de Gasschen gearbeitet op Apotheek dort. Ik ken hem van wie ik gewoond. Ik had me met de ganze stoet. כבר עבדתי ימים אחדים שם, עד שהגיע מישהו, הגיעו בכלל כל אנשי העיר אשר הכרתי אותה. כן. Ja, en ובתוכם מי? Inzwischen sie gewesen Ik wer. weet de vrouw man met twee kinderen. הייתה שם אשתי ושני הילדים. וראית אותם כשהוצאו מהמכונית. Aber ich mich nicht gleich neben der Frau. Ich wollte sie dann nicht schießen. אני רוצה ראשגנם, אני שכבתי ליד האישה והילדים ורציתי שיראו בי. יד אשתי, כן? ליד אשתי. ליד אשתי ושני הילדים ורציתי שיראו בי. Jetzt zie ik mein Netzmann hat gesagt, die hast noch nicht gekriegt, da kannst du noch arbeiten. Er hat mir noch gegeben, hat zwei Battergis und hat mich weggeschleppt. אמר לי איש אס-אס, יש לך עוד די כוח, אתה עוד יכול לעבוד, נתן לי 2 מכות ודחף אותי להמשיך בעבודה. ובאותו ערב ניסית לתלות את עצמך. In jenem Abend hat ihr geprüft, aufzuhängen. Kann ich gehen. Jenem Abend hat ihr geprüft, Hat ihr einen Versuch gemacht, sich aufzuhängen? Nein, nur ich bin zurückgekommen auf der Nacht, will ich will nicht mehr leben. Aber ich wollte aufhängen, um die Geweiher und Dibber kann ich gelassen. So hat er gesagt, ich bin ein Jüdischer, sagt er, hast noch auf, der Eugen hast noch Hoffnung. Er hat mir noch etwas Hoffnung herauszukriegen, sich. אני באתי אותו ערב הביתה וביקשתי בעצמי לדעת בתלייה, אלא החברים לא הניחו לי, אמרו לי כל עוד עיניך פתוחות, עוד תקווה לך כי אולי תציל עצמך, תנצל. ואחרי זה ימים ברחת משם. Und noch ich gewesen Nahe, hat man nicht gearbeitet. Die Tag noch immer weiter ganze Arbeit und umräumen zu klären, wie soll ich mit noch einem, wie soll man darf etwas rausbringen. So hat man nicht gekriegt mehr, man weiß, man wird nicht raus mehr mit dem Leben, aber es hat uns gelingen ja nicht. Ich bin gefahren zur Arbeit. אחר כך הייתה ראש השנה האזרחית והתחלנו, ולא עבדנו, התחלנו לחשוב חברים אחדים ואני כיצד להימלט משם. עוד היה כוח בידינו, חשבנו שעלינו לנסות או שנמלט את חיינו או שלא נמלט את חיינו, אבל עלינו לנסות לצאת משם. Ich bin gefahren, den nächsten Tag bald noch die Jantiv zur Arbeit, noch die Nahjahre. Ich bin heimgekommen auf der Nacht, ich bin heimgefahren mit einem Autobus und gegangen an Lastauto. Ich bin gesessen 15 Arbeiter von uns und 15 SS-Männer auf dem Autobus und so gegangen an Lastauto. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial.
Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.